שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לשיעור, תרגילים מסכמים בבסיס ומימד. מה זה אומר? נכון, שיעור אחרון בינתיים עם תרגילים בנושא של בסיס ומימד. בואו נתחיל. אז הנה המשפטים שכבר ראינו, אני לא מחדשת פה שום דבר, רק לטובת מי שלא ראה קודם, להיזכר עכשיו. יש לי וי מרחב ממימד n, יותר מ-n תלויים, פחות מ-n לא פורסים את v, כל n בטל. הם בסיס, כל אין פורסים הם בסיס, מימד תת מרחב קטן שווה ממימד המרחב, ושוויון עם ורקים, תת המרחב הוא המרחב כולו. ומשפט המימדים הראשון, מימד הראשון אומר שהמימד של הסכום שווה למימד הראשון, ועוד השני פחות החיתוך. זהו, עכשיו מתחילים. הנה התרגיל הראשון. נתון מרחב וקטורי V מעל שדה F, ויהיו נתונים U ו-W. תת מרחבים שונים, יש לי שני תתי מרחבים שונים של V. אני יודעת ש-V1 ו-V2 בסיס של החיתוך, אני יודעת ש-V1 ו-V2 U1 בסיס של U, ואני גם יודעת ש-V1 ו-V2 W1 ו-W2 בסיס של W. אנחנו רוצים למצוא בסיס ל-U ועוד W ולהראות שאכן זה בסיס. והנה הפתרון. לפי משפט המימדים, בואו נרשום, המימד של U ועוד W זה מימד U, ועוד מימד W פחות מימד החיתוך. מאחר ונתונים לנו בסיסים, אנחנו יודעים את המימדים של כל אחד מהמרחבים שלנו. המימד של U, הנה בסיס ל-U זה 3, המימד של W, הנה בסיס ל-W זה 4, ומימד החיתוך, הנה הבסיס הוא 2. לכן נקבל 3 ועוד 4 פחות 2 שווה ל-5. מימד הסכום הוא 5. עכשיו רוצים למצוא בסיס. לפי משפט, איחוד הבסיסים של U ו-W פורס את מרחב הסכום. לכן נאחד ביחד את שני הבסיסים, נקבל קבוצה פורסת. הנה, V1, V2, W1, W2 ו-U1. מאיפה קיבלתי? לקחתי v 1 V2, w 1 ו-W2, הבסיס של W. הוספתי את מי שחסר לי, V1 2 כבר יש לי, נוסיף אך ורק את U1. ולכן קיבלנו את הקבוצה החדשה. בואו נספור כמה יש לנו כאן. יש לנו בדיוק 1, 2, 3, 4, 5 וקטורים. רגע, אבל הרגע אמרנו שמימד הסכום הוא 5. כל חמישה פורסים ב-U ועוד W יהיו בסיס. אלו חמישה פורסים, והמימד הוא 5, ולכן מצאנו בסיס. שימו לב אגב, שזה אומר שהמימד של v גדול או שווה 5. אם יש לי תת מרחב ממימד 5, אז או שv ממימד 5 ואז הוא שווה לסכום, או שמימדו יותר מ-5. לא שאלו את זה, אבל כדאי להיות ערניים גם לעובדה הזו שנובעת ממה שקיבלנו. זהו, הנה התרגיל השני. u ו-w, תתי מרחבים של v, שהוא r5, ואני יודעת שהמימד של u קטן ממש מהמימד של w. אני גם יודעת שהווקטור מינוס 3, 1, 0, 0, 1 לא שייך ל-w. הוא כן נמצא ב-v, אבל הוא לא נמצא ב-w. בואו נראה מה עוד אנחנו יודעים. אני יודעת ש-u חיתוך w הוא מרחב הפתרונות של המערכת משוואות הבאה. אני מקווה שאתם יודעים מה עומד להופיע עכשיו, מערכת משוואות הומוגנית. כי מערכת, הפתרונות של מערכת הומוגנית הם מרחב וקטורי, לכן תהיה כאן מערכת הומוגנית שהפתרונות שלה הם החיתוך, יהיו חיתוך דאבל. בואו נראה מי המערכת, 2 x1 ועוד 4x2 ועוד x3 מינוס x4 ועוד 5x5 שווה 0, והנה עוד שתי משוואות, יש לי שלוש משוואות, חמישה נעלמים. כמובן שאם יש חמישה נעלמים, הפתרונות אכן נמצאים ב-r5. מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, זה החיתוך של U עם W. מה אנחנו רוצים בכלל לעשות? אנחנו רוצים למצוא בסיס ל-U. הנה הפתרון. נשים לב, דבר ראשון, שהווקטור הזה שנמצא ב-R5 לא נמצא ב-W, לכן W הוא לא R5. מסקנה? המימד של w קטן או שווה מ-4, כי זה לא המרחב כולו, לכן המימד קטן ממש מהמימד של המרחב כולו. אז המימד של w קטן או שווה 5, סליחה, 4. אם כך, המימד של u קטן ממש מהמימד של w, פה 4 או פחות, ולכן המימד של u קטן ממש מ-4, ואומר שהמימד של u קטן או שווה 3. איזושהי הערכה למימד של U כבר יש לנו. ביקשו בסיס ומימד, כבר יש לנו הערכה. מה עוד אנחנו יודעים? אנחנו יודעים את החיתוך. הכיתור, החיתוך זה פשוט לפתור את המערכת ההומוגנית. איך פותרים מערכת הומוגנית? שמים במטריצה, מדרגים, מוצאים פתרון כללי, מוצאים סקלרים החוצה, ומקבלים קבוצה פורסת, משמיטים תלויים, מקבלים בסיס. שימו לב שיש לי שלוש משוואות וחמישה נעלמים. כמה משוואות תישארו אחרי הדירוג, אתם תפתרו. אני אתן לכם פה רק את התשובה הסופית. שימו לב, קיבלתי שבסיס למרחב הפתרונות, אחרי שפתרתי, ממליצה לכם לפתור גם, יש בו שלוש, שלושה וקטורים. מינוס 2, 1, 0, 0, 0, מינוס 1, 0, ומינוס 4, 0, 0, מינוס 3, 1. שימו לב שזה אומר שאחת המשוואות פה מיותרת. אפשר מאוד בקלות לראות שמינוס המשוואה הראשונה ועוד פעמיים המשוואה השנייה באמת תצא המשוואה השלישית. אבל כאמור, תבדקו את זה לבד. בכל מקרה, זה בסיס למרחב הפתרונות. כלומר, זה בסיס ל-U חיתוך W. ומה עוד אני יודעת בעקבות זה? שהמימד של U חיתוך W הוא 3. רגע, אבל החיתוך U חיתוך W חי בתוך U. זה תת מרחב של U, ולכן, מה זה אומר לי? שהמימד של U גדול או שווה 3. אם החיתוך הוא ממימד שלוש והוא יושב בתוך U, יו, המימד של U יהיה שלוש או יותר. אה, שימו לב מה קיבלנו. מצד אחד, המימד של U קטן שווה 3, כי הוא קטן ממש מ-4. מצד שני, הוא גדול שווה שלוש, כי הוא חייב להיות כמימד החיתוך או יותר. מה המסקנה? כמובן, אין ברירה, המימד של U חייב להיות שווה לשלוש. רגע, אבל אם החיתוך נמצא בתוך U ומימדו הוא שלוש, הרי ש-U שווה ל-U חיתוך W, ואז הבסיס שמצאנו עבור החיתוך, כלומר B, הוא גם בסיס עבור U, כי U חיתוך W שווה ל-U, אז בסיס של החיתוך הוא גם בסיס של U. עכשיו נתנו לנו תרגיל שלוש. V זה המטריצות N על N הממשיות. שימו לב, U יהיה מרחב המטריצות הסימטריות, ו-W מרחב המטריצות האנטיסימטריות. מסדר N על N. N לא נתון. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא את המימד של U ושל W. אנחנו לא מחפשים פה בסיס. כי זה n על n, משהו כללי, אנחנו רוצים רק את המימד. לכל n למצוא את המימד של הסימטריות ושל האנטי סימטריות. והנה איך עושים את זה. קודם כל נזכור ש-v שווה ל-u ועוד עיגול w. כלומר, v הוא הסכום הישר של סימטריות ואנטי סימטריות. זוכרים למה? קודם כל נזכר. שכל מטריצה ב-V אפשר לכתוב אותה כמטריצה סימטרית, חצי A ועוד A, ועוד מטריצה אנטי-סימטרית, חצי A מינוס A, ולכן V מוכל ב-U ועוד W, כל מטריצה ב-V היא סכום של אחת מ-U ואחת מ-W, לכן V מוכל ב-U ועוד W. ברור ש-U ועוד W מוכל ב-V, זה סכום, זה מרחב של סכום, ולכן הוא חלק מהמרחב כולו. ולכן אנחנו מקבלים ש-v הוא הסכום של u ו-w. למה הסכום הוא ישר? כי מה החיתוך ביניהם? איזו מטריצה היא גם סימטרית וגם אנטי-סימטרית וממשית? נכון, רק האפס. ולכן הסכום הוא סכום ישר, החיתוך יצא אפס. עכשיו נחשב קודם את, התח... את המימד של u. מי היה u? המטריצות הסימטריות. כדי לבנות מטריצה סימטרית, אנחנו נבחר את n המקומות בשורה הראשונה כרצוננו. אין לנו שום מגבלה מי יהיה בשורה הראשונה של a. ולכן, אנחנו נבחר את a להיות a11, a12 עד a1n. מותר לנו לכתוב שם מה שאנחנו רוצים. במילים אחרות, a11 עד a1n חופשיים, אין עליהם מגבלות. עכשיו, אני יודעת שה-A היא סימטרית, זה אומר שה-A שווה למשוחלפת שלה. במילים אחרות, העמודה הראשונה הש... של שווה לשורה הראשונה של מה זה אומר מבחינתי? שכאן יהיה כתוב A1-2 וכן הלאה, ופה יהיה כתוב A1-N. אסור לי לבחור מה שאני רוצה שם. אבל את שאר איברי השורה אני אוכל לבחור כרצוני. יש לי N מינוס אחד מקומות בשורה השנייה שאותם אני בוחרת כרצוני. הנה, השורה הראשונה, כולה חופשייה, יש לי אין איברים חופשיים לבחור. העמודה הראשונה היא כבר לא חופשייה יותר, כי כל המשך העמודה חייב להיות זהה לשורה הראשונה, אבל מהמקום a 22 והלאה, עד מינוס אחד האיברים שם, כולם חופשיים. עכשיו נמשיך באותו אופן. העמודה השנייה צריכה להיות זהה לשורה השנייה. לכן כל מה שיש מתחת ל-A2-2, אני כבר יודעת. כמה מקומות חופשיים נשאר לי לבחור כרצוני? נכון. מ-A3-3 והלאה. כמה כאלה יש לי? נכון. פה היה לי N, פה N-1, כאן N-2. וכך אנחנו ממשיכים. אלה היו חופשיים, ועכשיו יש לי N-2 בשורה הבאה. וממשיכים וממשיכים וממשיכים. בסוף, בשורה האחרונה, כל השורות עד n-1 קבעו לי את כל העמודות, ורק העבר במקום a n n נשאר חופשי. אז כמה עברים בחרנו כרצוננו? שאחר כך נוכל להוציא אותם החוצה ויהיה לנו קבוצה פורסת שתצא גם בלתי תלויה ותהווה בסיס? כמה סך הכל היה לנו? N חופשיים בשורה הראשונה, N מינוס אחד חופשיים בשורה השנייה, N מינוס שתיים חופשיים בשורה השלישית וכן הלאה, ושתיים בשורה ה-N מינוס אחד, ואחד חופשי בשורה האחרונה שהיה ANN. עכשיו אנחנו צריכים לסכם את כל זה, אבל רגע, זו סדרה חשבונית שההפרש שלה הוא אחד, אחד, שתיים, שלוש וכן הלאה. אז זוכרים למה שווה סכום של סדרה חשבונית? נכון, האיבר הראשון, n, ועוד האיבר האחרון, 1, כפול מספר האיברים, n, לחלק ל-2, n כפול n ועוד 1 חלקי 2, ולכן, המימד של u, של מטריצות סימטריות, מסדר n על n הוא n כפול n ועוד 1 חלקי 2. בואו נראה דוגמה. עבור n שווה 3. כמובן שעבור n שווה 3 אפשר היה לחשב נקודתית רק ל-n שווה 3. אנחנו חישבנו במקרה הכללי, עכשיו נציב לראות את n שווה 3. אז כש-n שווה 3 אנחנו מקבלים שהמימד של u יהיה 3 כפול 3 ועוד 1 חלקי 2, שזה 6. טוב, את זה יכולנו באמת לוודא ולעמת בלי לעשות את המקרה הכללי, אבל לנו כבר יש את המקרה הכללי. בואו נכתוב גם בסיס, כדי שתראו איך זה נראה, מי N6 המטריצות. הנה, במקום הזה יש אחד וכל השאר אפסים. האיבר שנמצא כאן זהה לאיבר שנמצא כאן, מוציאים אותו החוצה, את ה 1 2 מקבלים גם פה אחד, גם פה אחד. כל השאר אפסים, כי a 2 לא מופיע בשום מקום אחר. כאן הוצאנו את a 1 3 שמופיע גם פה, כי השורה שווה לעמודה, הוא לא מופיע בשום מקום אחר. אחר כך הוצאנו את A2-2, את A2-3, שמופיע גם פה, ובסוף הוצאנו את A3-3, ANN. זהו, זה הבסיס. טוב, סיימנו לטפל במטריצות הסימטריות. עכשיו עוברים למטריצות האנטי-סימטריות, ל-W. אז מה אני אעשה עכשיו? אנחנו זוכרים ש-V הוא הסכום הישר של U. ו-W סימטריות ואנטי סימטריות. אנחנו גם יודעים את המימד של V, המימד של V הוא N בריבוע. ולכן, לפי משפט המימדים, מה אנחנו מקבלים? המימד של U ועוד W, N בריבוע, שווה למימד של U, הסימטריות, N, N ועוד 1 חלקי 2, כבר חישבנו, ועוד המימד של W, שאנחנו לא יודעים אותו. פחות המימד של u חיתוך w שהוא 0, כי אמרנו שבחיתוך אין שום דבר, הסכום חוץ מ-0, הסכום הוא סכום ישר. נעביר אגפים ונקבל שהמימד של w זה n בריבוע, פחות n כפול n ועוד 1 חלקי 2, כשעושים את החשבון תראו מה יוצא, n פחות n 1 חלקי 2, מימד הסימטריות זה n, n ועוד 1 חלקי 2, האנטיסימטריות זה n, n פחות 1 חלקי 2. אה, אתה רוצה לדעת מה הבסיס במקרה, והמימד במקרה הזה, ש שווה 3? בואו נבדוק. כמו שעשינו את הדוגמה קודם, בואו נעשה אותה גם עכשיו עבור מטריצות אנטי-סימטריות. אז מה יצא המימד? 9 פחות 6, זה אם נציב במשפט המימדים, או אם נציב בנוסחה. 3 כפול 3 פחות 1 חלקי 2. כך או כך, יוצא שלוש. ואיזה שלוש מטריצות יהיו בבסיס? למשל, על ידי הוצאת סקלארים? יש לי אחד ומינוס אחד וכל השאר אפסים, אחד מינוס אחד בפינות האלה וכל השאר אפסים, וכן הלאה. זכרו שבאלכסון של מטריצה אנטי-סימטרית ממשית, יש לנו אפסים, ולכן, ככה זה נראה. והנה התרגיל הרביעי והאחרון. נתון מרחב וקטור רביעי ממימד n שגדול הוא שווה 2, מעל איזשהו שדה F. נתונים לי שני תתי מרחבים U ו-W, שונים זה מזה, וכל אחד מהם במימד N-1. אנחנו רוצים לחשב את מימד החיתוך U חיתוך W. אין לי מושג מזה V, רק שהמימד שלו גדול שווה 2. U ו-W הם שני תתי מרחבים שלא שווים זה לזה, כל אחד מהם מימד N-1. אין לי מושג שום דבר, הכל מאוד כללי פה. אני רוצה לדעת את מימד החיתוך. אז בואו נעשה חשבונות. איך נפתור? כמובן, נעזר במשפט המימדים. משפט המימדים הראשון אומר שהמימד של U ועוד W קטן או שווה מ-N. למה? כי אמרו לי שהמימד של V הוא N. U ועוד W תת מרחב של V. אז המימד שלו לא יכול להיות יותר ממימד המרחב כולו שהוא N. עכשיו, נפתח את משפט המימדים ונציב n גדול או שווה מ, המימד של u זה n פחות 1 ועוד המימד של w שגם הוא n -1, פחות 1 פחות מימד החיתוך שאותו אנחנו מחפשים. נכנס איברים, נסדר הכל יפה ונקבל. נעביר את מימד החיתוך לצד שני ואנחנו מקבלים שהמימד של u חיתוך w גדול או שווה. מהמימד של 2N פחות 2 פחות n שהגיע מאגף שמאל. סך הכל, המימד של הוא חיתוך w גדול או שווה מ-n-2. מינוס טוב, יש לי חסם תחתון. ולכן, מה האפשרויות עבור מימד החיתוך? n-2 מינוס זה הכי קטן, אחריו יגיע n-1, מינוס ואחריו יגיע n. זהו. אי אפשר לקבל יותר ממימד המרחב כולו, כי גם החיתוך הוא תת מרחב של V. אז אני צריכה עכשיו לדעת, לקבוע, האם זה N מינוס 2, או N מינוס 1, או N. אז בואו נתחיל לבדוק. קודם כל, אני שמה לב שהחיתוך הוא תת מרחב של U ושל W. אם e הוא תת מרחב של U ושל W, וכל אחד מהם ממימד N מינוס 1, הרי שהמימד של U חיתוך W לא יכול להיות יותר. מהמימד של U או W שהם N-1, ולכן זה פוסל לנו את N, לא יכולים לקבל N. רגע, אם המימד של U חיתוך W היה שווה ל-N-1, כמו המימד של U וכמו המימד של W, הרי שאז היינו מקבלים שתת-המרחב U חיתוך W שווה למרחב כולו, כלומר שווה ל-U ושווה גם ל-W. אה, אם החיתוך שווה גם ל-U וגם ל-W, בפרט U שווה ל-W. אבל רגע, אמרו לי ש-U ו-W שונים זה מזה, ולכן אי אפשר לקבל שמימד החיתוך הוא N-1. זה יגרור ש-U ו-W שווים, ונתון שהם לא. ולכן אין ברירה, נשארנו רק עם N-2, לכן מימד החיתוך הוא N-2. זהו חברים. סיימנו להפעם, בשיעורים הבאים נמשיך לדבר עוד קצת תיאוריה שקשורה לבסיס ומימד. תודה רבה לכם.